רואה מאיפה הוא יורה טילים? כן, מלמטה אני חושב, כי הטילים באים ממש מתחת. הנה. עוד אחד נוק. מי ירה עליי? מתים, הרגתי פה עוד 3. יופי, הנה יש פה מדקיט. אתה פה בפנים, בבנייה הזאת? כן, תקשיב, זה אנחנו ועוד 3. יופי, קח יש שם מדקיט בחוץ. מדקיט? יש לי 75. טוב, אני אקח. לא, נתן את זה לטימורי. לא, יש לי מדקיט. אני בא. יש עליך... זהו, מתים? כן, היה לו פול שיד לבן כלב. כלב. בואו לבנייה פה, אחלה בנייה יש פה. סידרתי לפה ספה. הנה, אני רואה מישהו. אומייגוד! איזה הדשוט! מייכם, קח. וואו! אתם לא מבינים. איזה הדשוט שמתי לו. איפה שיורה טילים? יש עליך... זהו, מתים? כן, היה לו פול שיד לבן כלב. כלב. בואו לבנייה פה, אחלה בנייה יש פה. סידרתי לפה ספה. הנה, אני רואה מישהו. אומייגוד! איזה הדשוט! מייכם, קח. וואו! אתם לא מבינים איזה... ממי תרקדי, כן אני יודע מה עושה לך טוב ומה בך פוגע. בוא נשכח את הכל נתפרע, והיא אמרה לי מקובל גם עליה. ממי תרקדי, כן אני יודע מה עושה לך טוב ומה בך פוגע. בוא נשכח את הכל נתפרע, והיא אמרה לי מקובל גם עליה. ג'ובי תיכנס עושה קצת אנסל, רק אתה יודע לדבר לבת גל. כפרה את כה מיוחדת, מסתכל שאת רוקדת, אז גבר תשחרר אל תהיה תמל. תחתוך לי בס תוסיף דילי, בדום מידי, כן עכשיו זה מעולה, עושה מה שאני רוצה, נו בטח עוד ננצח, כן ננצח, יחד ננצח פועל. זה הכוח בדל האומה, מכורה כמו למלומה, מתוקה יותר מכולן, עם מבט כמו של חתולה מבולבלת. בחורה שכונה היא מסלסלת, תוך שנייה התחילה עם הסרט. לא, שמה פס על כל גבר רס, תן לה קוביות והיא תשים גם לברונו מרס. איתה לא נמאס ואיך הזמן טס, היא כמו משחק קלפים ויש אצלי זוגות ממי תרקדי, כן אני יודע מה עושה לך טוב ומה בך פוגע. בוא נשכח את הכל נתפרע, והיא אמרה לי מקובל גם עליה. הלאה יאללה היידה, אריאנה גריינדה, מתחילה לזוז בכלל לפני שאני שם פלי. סחבק על הסייפר, במגייבר, בא כמו רוצח עם חוטייק ופלייר עלייך. כל העיניים של פאטין כל המקום, הם לא מכירים אותך יותר ממני מינימום כלום. הגעתי עם סטייל חדש שבא עם ג'ריקן דש, שבא עם טנק ממש ממלא. Bet you never know, send me בודה ביקידי נבד קדי על הבובה כמו על קיקי מתאבד. צד פה כל חמודה כי הסטיק מספיק כבד, ואם זה ביט של סיקטי אז בדוק איתי צמד. שבלי דיסטנס צריך שהרידים טס, מקימה על מידי בסך מורידים מכנס, מרכיב חריץ עם פס כמו כוסית מצפס, עושה לפוליס רצפס על הווקס קלבס. ממי רגילה לרגילה, ג'ודיה מביא לה real bad man a true lucky דנדן, טיפה להבה למפלרטט איתה. Now she wanna take a real thing, better call Mr. Jan and if I'm me again, I rock a island. אל תדאגי baby, אני כבר כאן from Tel Aviv, New York to London. back free, back and bam bam, so you never know. ממי תרקדי, כן אני יודע מה עושה לך טוב ומה בך פוגע. בוא נשכח את הכל נתפרע, והיא אמרה לי מקובל גם עליה. ממי תרקדי, כן
אמרה לי מקובל גם יאללה, עליה. תביא עוד וילה לטווילה, עם הוויד על הנרגילה על מגו. הקיץ שלי נעלה ויה ויה, אם אני הוא העומד זה לא משנה לה, מקדימה מאחור. אז נתתי באבי אביה, וויד קליפה מיה מיה, על הסוסי דיה דיה, מורידה את המספחת, היא רואה שסקאי מזיע. סיקסטה ניה ניה, בדוק אני מגיע, יש לי את המקלדת מהשלום. מה איתך אחי? עומרי סגל רופא כן, לכל בטח, דבר כן. חולה, פתאום החום עולה, תקשיבי מה קורה, זה אני שואל. ראיתי, אבל לא, אני מחפש משהו יותר זול, כולם מקלט, אתה יודע. כן, אבל תחשוב פה מכנית בישראל אולי איזה... אחי, יש לי כבר מכנית, אתה מבין? אבל אני לא אוהב את הסוויץ', יש לי איזה סוויץ'? את הבראון. כן, אני לא אוהב אותו. מה יש לך? אחלה מקלדת שבעולם. אחי, אני רוצה בלו, אחי, יש לי חבר שלי בלו סוויץ', אחי. יש לי גם בלו סוויץ'. איך נדלקתי על זה, אחי, אני מת על תשמע. הרעש הזה, מת על זה, אחי, מת, אני יכול להיות ככה לעשות, לא, שהמחשב חבוי, אחי, ככה לתת כאלה. כן, ככה הייתי גם יכול, אחי, בהתחלה. וואלה, אחי, זה בן זונה. ברוביסלר. טוב, חכו דקה, אני הולך להשתין. יאללה. שוב יורה, קומוניות אחד, אין, איך הבול ישלח יושב עליי, בן, כל הקרוש לי מאחורה צועקים לי בם, ממי תרקדי אל תעצרי, גאדם. ממי תרקדי. זה נשמע טיפה מוזר, לא עושה לב אתה חייזר, לא חובה להיות מוכשר, אם יש פרוטקציה זה המוטור. זה טיפה מוזר, אז את תהיה מוזו לי כבר מהצלחת, לחת יש money you're fired, שובר את האגודל שעל הלייק שלך עם פלייר, בוא נשרוף את הטייר, נצא לרחובות, וואלה כל אחד סלב, אבל בבנק מלא חובות, הלוואות לקליפים, שווה חינם הוא לא משאיר לטיפים, אין לו רישיון, סלפי בטיול ג'יפים, כוכב שביט ציפי, הוא על קוצים קיפי, לא מעשן אבל מלווה מחברים טריפים, וזה טיפה קריפי, חושב שם מקדימה, חסר לך כסף לצפיות אז לך תיקח מאמא, אתה לא נרקומן, אבל מכור לסם, לא קוקו רק לא הרואין, אתה מת להיות פורסטר. כל אחת רוצה פה לייק, ייקח על יעני נייק, כסף לא שווה כמו לייק, לא תזכה בלוטו, זה נשמע טיפה מוזר, לא עושה לב אתה חייזר, לא חובה להיות מוכשר, אם יש פרוטקציה זה המוטור. זה טיפה מוזר, אז את תהיה כמו דודו, זה טיפה מוזר, אז את תהיה כמו דודו זר, זה טיפה מוזר, אז את תהיה כמו דודו, זה טיפה מוזר, אז את תהיה כמו דודו זר. יש לה את כל מה שצריך בשביל לפרוץ, כי התחת שלה עוד יקבל פה לייק מכל פלוץ, וואלה קוץ, עליה עוד קוץ, עליה, אם לייקים זה מבחן אז היא קיבלה ציון 100, עד אליה שלח לייק לא ידיים, כי היא משקיעה בפוטושופ ובריפוד שדיים, הם מביאים פה מים, כולם פה עוקבים, אין לה כישרון אז היא מפרסם את הכיפים. אמרתי כולם רעבים פה, מסביבה כמו להקה של זאבים פה, יש דו קיום יש ערבים ויהודים פה, שלום בגלל התחת שלה קוראים לי סימפו, ואם נשים פה טיפה של תשומת לב, היא רק רוצה את זה, היא רק רוצה להיות סלב, כי אין לה כישרון וכלום לא בא לה מהלב, כולה רעש צלצולים כמו המשל, זאב, רווח, ממי רק רוצה, רווח, ממי רק רוצה את זאביק, רווח, ממי רק רוצה, רווח, ממי רק רוצה את זאביק, רווח. את רוצה פה לייק, ייקח על יעני נייק, כסף לא שווה כמו לייק, אם לא תזכה בלוטו, זה נשמע טיפה מוזר, לא עושה לב אתה חייזר, לא חובה להיות מוכשר, אם יש פרוטקציה זה המוטור. זה טיפה מוזר, אז את תהיה כמו דודו, זה טיפה מוזר, אז את תהיה כמו דודו זר, זה טיפה מוזר, אז את תהיה כמו דודו, זה טיפה מוזר, אז את תהיה כמו דודו זר. הלו. שומע? תגיד. תוך כמה זמן אם אני מזמין איזה משהו מהגירבס, כמה זמן זה הגיע? לי הגיע אחרי שבוע. תלוי גם מה אתה מזמין. יש דברים שמגיע לך אחרי שבוע ויש דברים שזה רגיל. שלום. ככה איזה חודש, לא? תלוי אבל מה אתה מזמין? נו, מזמין מקלט. נגיד נראה לי שבוע. כתוב לך שם במקום. כתוב כמה? כן. עידן. אח שלנו עידן סלאק. נכנס לך כבר או... שקט. נו, יש שוקר בגלל הזה.
נשמע פיפ. נא להגיד את ההודעה. אתה רוצה נביא טרפיסטיק? פרנס דאום אחוש שרמוטה. ביי. יאללה כזה מגלדת אחוש שרמוטה. איזה יפה זה מקלדת לבנה אחי. לא, גונן, תלוי בסט שלו. תהיה כזה יפה אחי. האמת שהכל אצלי שחור חוץ מהעכבר אבל עדיין. אבל מביא את טרפס. אם הוא מתחיל להשוויץ של לזיין את השכל אני שם לו בנד. אבל שמעתי עליו דיבורים. מי אתה מביא? את מי? גרפטי. גרפטי. סבבה. יש לך מגר, או, יובל, יופי. מצוין. זה מקום. פרנץ. שומע? פרנץ. שומע? תסתכל שנייה בסטרים, תגיד לי אם עדיין יש פיקסלים על המסך. בסטרים. יש לך פיקסל, 20 פיקסל אחי. עכשיו. תגיד לי איך עכשיו. פחות. כאילו עדיין יש אבל פחות. פחות. כבר התחלה. אז איך 80 איש אחי? ורק אתה. אז אתה. תגיד תימורי, למה אתה מתנשף חזק? הרבה. אני חולה. אני לא נושם מאף. באמת? כן. איפה אתה נושם? כאילו לא נושם. אני מצונן אז אני מאיפה הוא נושם נושם, מהפה. פרנס? מהתחת, כן. מאיפה? הכוש של האמא של ברס. אתה לא יודע דיבור מולך. עידן סולח לי? וואלה, הגזמת פרנס. זה היה הגזמה. וואלה, הגזמה, הגזמה. כמה אני אסלח לך. אז אבל שים אם לו זה בוקס יקרה שוב- לפנים. אם זה יקרה שוב אחי. מעריך. אני כל כך סלחן. ברבסלר שלנו מתפורע. תעלה, תעלה. אותו אתה אתה יודע מדליק לי עם שברב השירים אחי האלה? חייל? כולה היה בגדנה, חייל. איזה בגנה? אבל. ברבסלר בן 18 וחצי? או ש... אבל לא 18, מה... בגלל אתה. שמח, נו, אתה לא זורם, אני כל פעם שאני סתם אומר לך דברים, אתה לא זורם. לא מחליט. יאללה, תימורי, צא. פורטנייט, זורם, FK. אבל אני לא הולך להיכנס אליי. אם היית רוצה להגזים היית אומר 19 זה... הייתי זורם לך. ל... 19. הבגר הזאת כולו בחצי כנס, שעה. הזמנתי אותך, תימורי גם אתה, צא מה... איך רואים? זה תגיד לי איך הסול רואים. שלך. רואים טוב. שבה למה באדוני. רציתי? אני קורא לי פה, אתה לא רואה לי פה. אחי, יצא לי RPG הרגע, בן זונה. בסדר, אז תפוצץ את זה איתך. אתה ננסה בטומט לראות אותו, את תראה הסטרים. כמה אתה מושפע לי, אפס. רק כדי לבדוק את הסטרים, יא חתיכת אימא זונה. אני יודע, אני צוחק אח שלי יקר, זה להצא כבר. עכשיו רואים יותר טוב, אחי. אני יודע. וואלה, איזה יופי. קח את ה-RPG ותפוצץ אותך, בא לנאות איך. אחי, אני פה מופיין, מה זה עושה? אני זה... בוא תגיד לי את מה שאני רוצה לפוצץ חוץ הופה. בעיה, זה פה? יאללה, קח בזוק על הראש. תודה רבה. תראה איזה בזוק על הראש שמתי לו, אפילו לא התאמצתי לראות עליו. גם שם יש חבר'ה, בוא נלך להוג אותם. שכחתי את האמפור על הרצפה, איזה כיף. זה הבא. טוב. מי צריך אמפור שיש לך RPG ביד? צודק. כן, אח שלי. מי בא? הופה, אתה? קבל RPG לראש. יש לך שילד? לא נורא. נפתח פה את הדלת, ניתן כזאת. למה אי אפשר לבנות? לא נורא. אתה נותן כזאת. אתה בא כזאת. איפה הוא? מחפש אותו, מחפש. לא מוצא. מחפש. מחפש עוד. עדיין לא מוצא. הנה, ראיתי אותו. בלייב.
אתה בא, נותן כזאת, ו... אוי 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 אוי. אוי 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 אוי. אני איתך. בזוק על הראש. אחי תגיד. אומייגאד. אומייגאד, מה הוא עושה פה? אז תראה איזה שוטגן לראש שמו לי. יאללה, כנס אליי. קודם כל תראה את הלייב ואז. אני רואה את הלייב. אז תראה איזה בזוק על הראש שמתי לו, ואז הוא שם לי פאמפ לראש. כשאמרת את זה, וואי. פאמפ לראש. זה לא היה צפוי, אחי. יאללה, כנס. אח שלנו דללי דללי. המלכה, הילדה מלכתך, הכלה מלכתך. דללי. לא מבין למה שמת תמונה של דקוטה. כי דקות העתיק ממני, אם לא ידעת. כאילו אתה חי מסייב. למה אני על סולו, אחי? אני לא יכול להזיז את זה. זה יורמן ביץ', זה למה. אפשר לעשות סקואד, אפשר רק סולו. מה? עוד פעם למות למזונה? תעשו רדי. רף. כדאי, תעשה רדי. Party is too big for this game. למה לא עובד לי הלא? הנה. כן, נכון. תעשה רדי. זה עדיין בלאגים, אחי. אחי, למה אתה עושה סקואד? מה, אתה חמור? אפשר סקואד עכשיו, יש עוד סקואד. בוא נכנס לקבוצה של פורטנייט. הנה, עובד. מה? Party is too big אני לא יכול להזיז את זה, אני לא יכול להזיז לסקואד. אני אנסה, חכה. כן, עזוב, לא עובד, יאללה. תעשו, יאללה פרץ, תריץ, נעשה 3. 3 בסולו, יאללה, תריץ. בואו, תלך לסולו אח שלי כאן. הלכתי לסולו? יאללה. 3, 2, 1, רדי. כבר update. Connecting to matchmaking survive. Waiting for server. גם אני. ג'וינינג. אני בלואודינג. לא ג'וינינג. לא, אני לא, גם אני לא. ג'וינינג עכשיו, רק עכשיו אני בלואודינג. גם אני לא ג'וינינג, עוד לא. אני עדיין פאקינג וייטינג. אני בלואודינג כבר. זהו, אני בפנים. כמה אנשים יש לך? אני גם בפנים. 50. 56. 56. 60. לא, אני 60. 70 עכשיו. 74, 80, 82. בוא למגדל שמירה בכל מקרה. 87, 88. לא, אולי יש איזה בגית, אני יודע. 95, פרן, 95, נכון? 95 נוסף? 94. 94. כן. 95, 96. אני לא איתכם, אני 87. הלאה, 95. הלאה, בואו למגדל שמירה. אתם במגדל שמירה? אני פה רוקד. אתה לא יודענו, אחי, אין מה ללכת לשם. 23. 86 אצלי. 22. כן, זה לא מגדל שמירה, פרנס. כן, צריך אתה. אני בא למגדל שמירה. אני פה רוקד. איך אתה נראה? בת. בת איזה? אני תאילנדי עם שיער ארוך. אם זה מתחיל אני לא כבר, אגיד לך, אני אסיאתי, הנה. תקפוץ. אסיאתי. תקפוץ רגע. פרץ. אסיאתי. קיצר, פרנס, לאן הולכים? גריז נראה לי. מאיפה התחלתם? מאיפה התחלתם? גריז זה רחוק בגלל זה. מאיפה התחלתם? איזה... מרידל. אנחנו מאנרכי. אני. יותר נכון. כן, מה, התחלתי עם 80... אתה יודע שהתחלתי משחק עם... איפה? רגע, איפה בא? פריס. גריזי אח שלי. פריס, התחלתי משחק עם 80 איש. אתה רוצה פלאש פקטורי פרנס? אף אחד לא הולך לשם. יאללה, בוא. אנחנו מרמים את המשחק. נראה לי ילכו לשם, לגריזי לא ילכו. בוא לגריזי. גריזי ילכו ופלאש לא ילכו? אתה חמור? טוב, בסדר, פלאש. ההפך. פלאש, ברב, פלאש. אני הולך לפלאש, תראה. איך אתה נראה, אחי? איך אתה נראה? וואלה, אני לא רואה אותך, ברב. אני רואה אותך, הנה. הנה אתה.
אותי? פה, בקרקע או שנייה. הנה, אני פה אחי, ממש מתחת לך. כן, רואה אותך. אח שלי יקר. כן, רק אנחנו פה. יאללה חזק. הופה. אפשר לקבל על זה בן, ברב. אני יודע. והרמה שלי יותר מדי גדולה בשביל לקבל בן. אסור לי לקבל בן. אני גם עוד מעט קונה סקין, אז לא בתכנון שלי קבל בון. כן, בדיוק. מילה גם אני. אתה גם הולך עוד מעט? כן, אני רוצה. אני גם אחי, אני מת לקנות. זה לא אתה, נכון פן? זה לא אתה. זה אני. אתה בחורה, אתה גבר. לא, אני גבר. איפה אתה בחורה? הנה אני. זה אני. נו, אתה בחור, אתה אומרת לי, זה אני אוהב לך. אני גבר, מה אתה אומר בחורה? מה אתה אבל? סליחה. איזה בוקסור אתה לא רואה שאני גבר? אסיאתי? איך אתה באלוהים? תגיד לי שאתה לידי, מה? יש לך שילד? נרשם פה טבע. זה בחורה, אתה נראה כמו בחורה, אחי, באמת, אני אומר לך. אמא שלך. פרנס, יש לך נשק נורמלי? כן. פול שילד, הנה לך אותו שרמוט, גם עלי מאחורה. ספס אתה ברוב. שנייה אני בא. אם אתה רוצה סלאפ תביא לי. שלי, זוז. מה שלך? מה יש לך? על מי אתה הורה? תעשה. זה לא אני איתך, על מי אתה הורה? הרגו אותי, החמור. אמרתי לך הייתי בחורה, כוסמת. אבל אני גבר. אמרתי לך הייתי בחורה, אבל. איך אתה הורג אותו? הוא שותה ישן. אתה רואה אותי עכשיו? כן. אז יאללה תצפה בי. פרינס לווין. ידעתי שראיתי בחורה, אני לא סתם מדמיין. אבל ירית בי, הנכי. כמרחוק אחי, ראיתי מרחוק. תקשיב, הייתה בחורה שנייה, אבל עלתה במדרגות בדיוק איפה שאתה עלית, בגלל זה ראיתי לך, אתה מבין? החוק אני לא רואה שאתה גבר. תקשיב, אתה שנייה לפני שם. אבל בוא נלך לגריזי? לא, בוא נלך לזון. איזה באסה אחי. נושא של החיים. מה אתה אומר? אמרתי לה 40 HP. כאילו עוד ירייה אחת הייתה מתה בת זולה. פרנס יא הומו. אח שלי. עוד לא מתתם? ברב מת, הוא מסתכל עליה עכשיו. אבל זה רואה בן אדם. עכשיו, אני אומר לו זה אני, וזה באמת הייתה אני. הוא יורה בי, סבבה? אבל כשהוא רואה בן אדם שזה לא אני, הוא לא יורה בי. הוא לא יורה בו. זה לא היה ככה, פרנס, זה לא היה ככה. בוא נסביר את זה נכון. אני ראיתי בחורה, אמרתי זה לא פרנס, כי אני ראיתי פרנס מרום זה גבר. טוב הייתה מדרגות, אמרתי טוב, יכול להיות שפרנס זה פה, אמרתי רגע זה לא אתה אמר לי כן זה אני. הוא ירה בי בכל מקרה. ואז אחרי איזה 2 דקות, עובד. רק 33 חיים. באמת. אני לך שוטגן, GeForce GTX. אני הורג אנשים עם הפיסטול הזה. פיסטולות. מילן יכול להוריד סקואט שלם בנשק הזה. לא, זה אפס. צודק. איזה נשק? אתה אפס גבר, אני לא יודע מה טוב. טקטיקה לנשים. כן, אתה אפס אחי, אני לא יודע מה טוב. אני לא לוקח לך, תימור. נודר מי אתה? נודר שנוקח. נודר שמי אתה את אמבול. אפס. אני אומר שתהיו לי את זה. יא הומו. אפילו הקטי שלי לוקח.
מי אתה? אתה מה? אתה יודע איזה חרא קיידי היה לי? אני לא ידעתי סקות לפני שבאתי לפה. למה אני ידעתי? ואתה ידעת. אתה ידעת פרינס? זה מזהה לך. הנה, אתה רואה מישהו שאומר את האמת. סתם אוהב זין. זה לא נראה אתה מאחלך, אחי. זה לא עוזר שאתה אחי ותכנס לנו להפשיע. מה אתה נעלבי? מה אתה אבי? אבי נעלבי. אבי נעלבי. ברבי נעלבי. מכובד נגיד. תודה. אני מתנצל. אתה מלך, אתה יודע מה מצחיק אחי? יכול להיות שאני רציני. אתה חושב שאני רציני? אתה יודע מה מצחיק? אתה משה... אתה חושב שאני חושב שאתה חושב שאתה רציני שאני חושב שאתה חושב שהוא חושב וטימורי אני חושב הוא בכלל פרנסום, אני לא יודע... וואו, מבטיח מצאתי סקל זהב אחי באמצע המדרגות של המנהרה. אתה יודע איפה אני מתכוון? במדרגות שאתה יורד החדשות האלה? מה? אתה באזן את הסרט של אנשים כמו טימורי? למה אמא שלך זונה? אני לא מבין. למה אמא שלך זונה? לא יודע. לא, אני שואל אותך, אבל למה אמא שלך זונה? הוא שאל למה אמא שלך זונה, אני לא יודע למה אמא שלך כן, בדיוק, תמיד הוא לא... הוא חרבנה בשביל לענות. אמא שלך זונה, פרנס, אמא של פרנס זונה, זה מה שהוא אמר. הוא שואל אותך. טוב, אני שאלתי למה. לא שאלתי, לא אמרתי שהיא. אמרתי, שאלתי למה. למה היא זונה? למה היא זונה? שואלים אותך שאלה, תענה, מה? זה לא מכובד, פרנס. כן, רק תראה שזה אסור. מה זה, יש פה תיבה אחי או שנדמה לי? באמת זה לא מכבד מה לענות. לא עושים פה לוץ כאילו? אני לא מבין. השאיר לך תיבה אחי, תגיד תודה, מה? לא הגיוני, אמור להיות פה אנשים אז... פריס, בן אדם שואל אותך שאלה. תענה לו. טימורי. טימורי. כן, אח שלי. בוא נרגע, אני מבקש. אתה סולח לי? בוא נרגע. כן, יש פה בן אדם. יש פה בן אדם. אז אני מבין שאתה סולח לי. איזה קמפט, אני לא משחק סולו, אתה מבין לא משחק סולו אחי? זה שחקנים כמוהו. אח שלי הנומית, הופה. אתה מבין? לאן הוא בורח האפס הזה? מה הוא עושה? מבין איזה פוסי ביץ'? אהבת אתה איזה גרוע, יאללה. עשיתם אותם הפעם. תקשיב, בגלל כאלה שחקנים אחי, אני לא משחק סולו, אתה מבין? ידעתי שיש פה בן אדם, זה לא היה... זה לא היה סודו. אבל אחי, בסקוואד זה לא יחד דבר כזה אחי, בסקוואד לא סוכם בתוך בית. סוכם בפינה של... פאטר. אתה אומר יש פה טבע? לא. הופה, יש פה. תביא לי שיל? או סלארפ. איזה יופי. Look fucking stuff. הוא לוקח אותי. וואו, שברו אותך, זינו אותך בתחת? וואי. מבין זה אין טוב. לא הייתי מוותר, לא פחות ולא יותר. מעצבן, אתה אמור להגיד זה ככה. מה, הוא לא רוצה להפסיק אחי? מה יש לו? נו מה אתה מזיין את השכל? איזה סימה שלו. איזה לואו. איזה גרוע אתה. וואליה. הוא 40 HP המניאק. איזה גרוע. סתם אחלה פאריס נודר.
יאללה, אתם מוכנים? איזה כן, גרוע. מצטער. אני באמצע גם. איזה כן, גרועים סבבה. חופשיים באלוהים. גם כן השלד הזה, אם הייתי פול שיט כמוהו. יאללה, תריץ ספירה. רן? יאללה. אבל אתה לא צריך לחכות לדימוי. תימור באמצע ראונד. אני במשחק, בדיוק. 3 2 1 רד קונקטי קונקטינג waiting for matchmaking, server. fighting, 74 לשמינתם waiting for server, joining server, loading. גם לך loading? גם לך loading? כן. לא הייתי waiting for server, עכשיו לא. אני נכנס ראשון, נראה לי דורדורן. הוא לא בונה לי. למה? 58. 76 72. 75. יאללה, גם אני בא, אז תצאו. שומעים יש מצאת חכודה כאן? הולך הרבה? לא. זה קקי מהיר אחי, מבטיח לך. עכשיו אז זה מהיר. מבטיח. יאללה, סע. יש לך 2 דקות על השעון. טוב חייל. שתיתי פאקינג טובי ולא מבין למה שובי אומרת זה מכתוב לי והמילים עבדו לי אומרת שגרה לי כבר מלהתאהב ורק שתיתי טובי המחשבות עברו לי ואני שואל למה את חושבת What's going on guys, DXR here, and today I thought I wanted to do this video for a long time. Basically I just thought I'd show you guys how to record and upload the best quality content you can for YouTube in Shadow Player, which is what I use. I use Shadow Player, I know how to use it. Some people use Fraps. I really don't like Fraps, it really kills your FPS, and there are some other programs that big YouTubers use, but if you're a small YouTuber and you know, it gets the job done, I just use Shadow Player. If you like me and you have a NVIDIA graphics card, which to be honest you should, they're the best, you'll definitely have this installed. It's called it'll bring this window up. I'm currently having to show screenshots because you can't go on it whilst you're recording. So anyway, as you can see from this screenshot here, it shows instant replay, record and broadcast. So if you hit record and then customize, so as you can see here I've got my resolution set to 1080p HD and the frame rate is to 60 FPS because that's what I think looks the best on YouTube. I could upload in 4K but there's no point because I just don't do 4K content basically. I only do 1080p. So as you can see the bitrate at the bottom, the higher bitrate is the better, but if you look at the next screenshot where it shows this, you can have, if you look at the top there on the resolutions, you can have in-game. This lets your bitrate go to something stupid, like I think it's 130 megabytes a second, and I've tested this with 1080p 50 megabytes per second bitrate, and I've tested it in-game, which is still 1080p, but the bitrate at 130 megabytes per second. I've done quite a few tests on this with videos, and for some reason the 1080p 50 megabyte per second bitrate looks better, which you think would be weird because the bitrate's lower, but anyway. So as you can see, just have my settings here. It doesn't actually record until you tell it to, so if you press Alt and F10 if something cool happens in game, then it records your last however many minutes you've got it set to. So as you can see here, I've got it set to 10 minutes, so if something happens for like 5 minutes and I think shit I wasn't recording that, press Alt F10, it records the last 10 minutes in 1080p 60 FPS, again the same bitrate 50. It'll be the same quality as I normally have it, but the last 10 minutes, if I wasn't recording, then this is basically the way to do it. And if you come out of this and click the microphone, you can have it push to talk, always on or off. For some reason when this app updates, it automatically puts it on push to talk. I usually have it on off. Things you can do to edit your voice. So if you want a video on that as well to edit your voice, then I'll definitely make one. So if you go in game and the shortcut is Alt F9, Alt plus F9, then that'll start your recording. So when you're done with that, press Alt F9 again, it'll save your recording. And this is where we get onto the editing of the video, which is probably my favourite part. Okay, so now we're in Sony Vegas. You're going to want to go to open a file at the top. Let's go find some Battlefield gameplay that I had from the other day. We'll just click that one. And
yeah, this looks fine. That's all. It's very loud, but yeah, that's fine. Sounds like it's got my friends in it sniffling, but that's fine. Because if you right click it and click trim start and then click and drag, it'll automatically move it around the project at the bottom. Slide it all the way to the left so it starts at the beginning, and then you're gonna want it, we'll just say we want it at about a minute. So if we move that to a minute, I'm using arrow keys here till it goes through the time. Color corrector secondary and boost mids. As you can see, this just ups the And now for something completely different, games or for whatever reason, be it YouTube or for personal, you know, entertainment. אמרתי לכם מהיר. Hey guys, 6 דקות על השעון. יאללה, מוכנים? This one Okay, is שניים רואה איזה going משהו. to be on a series that I may make it a couple parts because it's going to take quite a long time to kind of explain all the tweaks and different things you can do. But basically what this video is going to be about is how to squeeze out the best performance and visual quality out of your NVIDIA based PC. Now, a lot of the stuff I'm going to be showing you is stuff that you can also do if you have an AMD system. תתחילו את זה אחד, אני Yo! I'm not 100% Fucking headshot, אחי, 143 HP, on the הוא לא things מת, you בן can זונה. do תראו, on יצא רק the התחלת, AMD אחי. לא control מושג, panel הבן זונה. or AMD Catalyst software, because I haven't owned an AMD system since it was ATI. שים יש ממני, מוש The last ATI card I had was a 9800 AGP, which I think was back for Quake 3. So that's going back over a decade. So anyways, to kind of jump in, what I want to show you is just different options and different things that you may have already knew or you didn't know. So first thing I want to show you is when you go to your manage 3D settings is basically what you want to do is set your, if you're using a multi-display system, then you will leave this at multi-display performance mode. But if you're like me with a single display, I generally set it to single display performance mode. The other .3D settings is basically what you want to do is set your, if you're using a multi-display, system, then you will leave this at multi-display performance mode. But if you're like me with a single display, use online with people, I've never experienced it myself because I've always set it to maximum performance, but there has been issues I've read before. Make sure you're applying this to your base profile. Your base profile is your universal profile, basically meaning it applies across every application you use on a computer. The next thing I want to show you is when you go to your program settings. Now, what this allows you to do is it allows you to customize an individual program exactly how you want it to be. And one of the things I like to do for a lot of games is enforce AF.
or anisotropic filtering. Another thing I also like to force is vertical sync, which I'll get into here in a second. But a lot of games AF or texture filtering is very poor. In games like Skyrim, Kingdoms of Amalur, there's different games that have very poor texture filtering. And even though in-game it states that it's set to ultra or 16 times, most of the time it looks awful. And what I ended up doing is disabling it in-game and forcing it through your drivers. You actually get sometimes even better performance and significantly better visual fidelity. The next thing I want to show you is most of the time it looks awful. And what I ended up doing is disabling it in-game and forcing it through your drivers. You actually get sometimes even better performance and significantly better visual fidelity. The next thing I want to show you is vertical sync. Now, if you're an NVIDIA owner, you have a few options. Off, if you have a high refresh rate monitor, like 120 Hz or 144 Hz, you generally want to leave this off. If you have anything below that, which the common refresh rate on most monitors is 60 Hz, you want to set it to either on or adaptive. I prefer adaptive, and here's why. With conventional vertical sync, if triple buffering is not enabled, the second your frame rate dips below 60 frames per second, your frame rate will automatically drop to 30 frames per second. Now that's cool. It's very distracting when you're playing a game such as an FPS, for example. So setting it to adaptive is what it does is it works like vertical sync or conventional VSync, but as soon as the game detects that it's going below 60 frames per second, it disables VSync in the milliseconds in terms of, speed, and it basically doesn't drop your frame rate down to 30 frames per second, allowing for a much smoother experience without all the screen tearing. Now, I should note or should state that adaptive VSync is still not quite perfect. There is still subtle hints of screen tearing once in a while when you use it. I'm willing to overlook it for a significantly smoother gameplay experience because in some games, like even Crysis 3, having two GTX 680s is just not enough. Even sometimes you will get drops down to 50 frames per second even on very high settings, so with everything cranked up. So having adaptive VSync really helps out with those drops. After you do that, and to show you, a lot of people have asked me this, how do you add a game? The simplest thing to do is if you've already played the game, you can click the add button here, and this will bring up a list of things you most recently have played. If you don't see your game on here for some reason, you can actually click the browse button and locate the game itself. And what you're looking for is the executable file or the .exe file. After that, the next thing I want to show you is your resolution. Now, for this, you can actually do what's called downsampling anti-aliasing. And what you do is, let's say you have a native display like me of 1920 by 1080. You can actually click the Customize button, create a custom resolution, and what this will allow you to do is you can start in steps of 16:9 resolutions and set it to try out 2560 by 1440, set at 60 Hz, and try a test. If it works, it'll be saved to your resolution list. And what that'll do is if you're playing a game, let's say you're playing a game like Torchlight or Torchlight 2, something that's not very demanding. When you play that, you can go into your resolution settings and set it to 2560 by 1440 even though you're on a 1080p monitor. And what that'll do is that'll cause downsampling. Downsampling is to where there is significantly more resolution than what's being displayed on screen, and what it does is it acts as a very high quality anti-aliasing format and basically smooths out almost all jaggies on screen and gives the game a very smooth, high resolution presentation. You'll see tons of detail pop out. So it's a great idea if you're a picture quality nut, which I am. And you may be wondering, why don't I have any higher resolutions than 1920 by 1080? It's because
if you code a very smooth. What we'll do is for this you can by 1080 is you can start in steps of 16:9 resolutions and set it to try out 2560 by 1440, set at 60 hertz and try. A test. If it works, it'll be saved to your resolution. You'll see tons of detail pop out. So it's a great idea if you're a picture quality nut, which I am. And you may be wondering, why don't I have any higher resolutions than 1920 by 1080? It's because if you go down to adjust desktop size and position, herein lies a small problem that a lot of people are unaware about with NVIDIA and AMD drivers at the current moment. Both GPU manufacturers have issues with their drivers, and that issue is latency. You can actually download a software online called Latency Monitor, and it will tell you the delay or latency in each software program you're using. And almost always, your GPU drivers will be at that top of that list. And what that means is you're getting input delay. And you may be thinking, why is that? Why am I getting input delay? It's basically just a GPU driver. Well, after the the climb of people using televisions and monitors for their computers, what happened is a lot of computer monitors don't have scaling in them or scalers. So what ended up happening is many companies like NVIDIA and AMD in their GPU drivers, monitors, they started offering scaling. And what scaling does is it causes latency because your GPUs have to process the image and then have to rescale it to the resolution of your display. So let's say you're playing a game let's say you have an older computer or something that's not quite as powerful enough to display at 1920 by 1080, and you're playing a game at 1280 by 720. Basically what happens is if you're playing at that resolution and it has to scale to 1920 by 1080 to fill the whole screen, your GPU has to process. Don't have the ability for you to adjust things like contrast, brightness, is provided by NVIDIA are pitiful. Well, I'll be putting down in the link or a link down in the description below, basically linking you to this website. It's not going to be ISF calibration, but it will give you a good idea of how to calibrate your monitor or adjust your monitor, whether it's through the settings of your monitor or if it's through the NVIDIA control panel. You can fine tweak the performance and presentation of your game. Then this software is different forms of anti-aliasing. Like I said, you can Pizdajem z rocket launcherem napada. Fuck.
the best in the biz. Like, what do I gotta do to show these guys? Are you kidding? 7. He's got more wins than you. He's got more wins than you. Where's the thing? Oh, whatever. The other way. He's the best in the biz. You don't even know. He just is the best. He's the soul. Don't even talk to me. He's got more wins than you, and he's got more kills than you. Don't even think about it, okay? Chess is the best. The fourth drop literally got him killed. Literally, he's the best. Oh! What do I do, dog? I school these kids, bring them to class. Momentan ska... Easy på delay alltså. Leave him to die. Yeah, he's nowhere near him. Oh yeah, he's on the north portion of the... He's playing with his team. This guy is lost. He is so lost. He's like, where is he, man? I want to kill, man. Uh-oh. Where is he? Uh-oh. Uh-oh. This is so no. dumb. Oh, rip. Wait. What? What? Are you kidding me? I mean, CDN's still gonna die, but... This is a lot of really important loot. One purple, 1 gold stars, Will's a shield. Lupo! Got him there! Lupo All right. lines him up and gets the tag. 12 people down, so it's a 3 versus 3 squad situation. Lines it up again. Look at the intensity coming in here from Dr. Lupo, looking for more. Can he get the second one? That's a hard shot, and he gets it! Lupo! Mega Bro Gamer goes down. Dr. Lupo is just piggity popping off right here. I said it was going to be up to Monster D to land the scope, but Dr. Lupo said Monster D who? Shoots the rocket, gonna try to force him out. Pull out the ball dash as well, and he gets the kill. Look at that man on fire. That was really missed that. Ryan Cooper 7.
Today, in other news, streamers fighting left and right, one person claiming something. おめえはもう死んでいる。Dude, get me out of here! Get me out of here! I'm probably gonna die now, so. No, run. This launch pad is going to Oh, I should. Fuck. Yalla. Farewell, cock boys! That's the. Rad, you are literally Einstein. You are literally Einstein. Oh my fucking god. 7 health and just Superman away, dude. Oh my god. Fuck! What was that sound? Is someone just shooting at the house? Yo! Yeah, baby. Yeah, baby. Is that a shield? אמא פרנזו, אחלה אמא. פאריס. גנבו לי את הקיל, הבן פורץ בשוק. שוב בא, עושה לו סנייפ. מה אתם משחקים? אתם משחקים סולו? לבד. כל אחד לבד או שאתם ביחד? אני לבד. כל אחד לבד. וואלה. לי נשאר 4. אבל לא יודע איפה. Alright guys, I know this is a late video and I know before you freak out like, oh wow, he just got banned on his main account, oh wow, who cares? But anyways, listen,
If I tell you, That's right, that guy got a dip out too. שירות 2 ואני מדייב. נזיין את הכוש של אמא שלהם, גבר, זה מה שתעשה. הבנת? אחד ממורתי לו את השיל. והשני, אני לא יודע. נזיין את הכוש של אמא שלהם, גבר, זה מה שתעשה. הבנת?